היי לכל המתעניינות לגבי קרם לאיחוי צלקת. אז מה שאני מאוד מאוד ממליצה זה קרם שנקרא רווייב. מה שהוא בעצם עושה, הוא מתקן פגמי עור, הוא מאחד צלקת בצורה מדהימה. זאת אומרת, יש לי המון המון לקוחות שעברו מתיחות בטן וניתוחי ירחיים וניתוחים לקיצור קבע וכו' וכו', שבאמת נתתי להם את המוצר הזה, והייתה שם הטבה משמעותית גם בסימן של הצלקת, גם בנפח שלו, באיך שזה נראה. קצת על המוצר עצמו, יש פה בעצם קומפלס של פפטידים מיוחדים, שמה שהם עושים, הם ממריצים את חידוש התאים, מאזנים את גוון העור, נותנים באמת טקסטורה יותר טובה, צמצום של צלקת, איחוי הרבה הרבה יותר טוב. זה מוצר שהוא מגיע ב-30 ml, חומר מאוד מאוד פעיל, שמה שעושים, מוכרים את זה בוקר ערב על הצלקת עצמה, צריכים לראות הטבה משהו כמו חודש ימים, לעשות תמונה לפני תמונה אחרי, אני מאוד מאוד ממליצה. המוצר עולה 312 שקלים, ואני מאוד מאוד ממליצה לכל מי שסובלת מזה, ובאמת עברה ניתוח בזמן הקרוב, וגם בזמן הרחוק, כי זה גם מאחד צלקות שהן יותר ישנות. כמובן, ככל שהצלקת תהיה יותר טריה, ככה התוצאה תהיה בהתאם. זהו, אז אני פה, 050-7-250-161, לכל שאלה. שיהיה יום מקסים. ביי ביי.